שלום לשר לפיתוח הנגב והגליל והחוסן הלאומי, יום של השבעת ממשלה. עוד לא שר, עוד מעט בעזרת השם. מה צפוי לנו בכהונה שלך בתפקיד הזה? צפוי הרבה עשייה, הרבה פעילות למען תושבי הנגב והגליל והחוסן הלאומי, לחזק את הפריפריה, ויש כל כך הרבה מה לעשות, כל כך הרבה מה לפעול. אנחנו נכנסים למשרד עם הרבה מוטיבציה, ויש אנשים טובים שמחכים לנו, מלאי ציפיות, ואנחנו, בעזרת השם, נעשה שינוי גדול ומבורך במקומות הללו. שמענו את הצעקות במליאה, ממשלה קיצונית, גזענית, מה אתה עונה לטענות האלה? אני עונה שברוך השם, יש ממשלה שנבחרה על ידי רוב העם, ממשלה שתהיה חזקה ויציבה. יש כאלו שלא, קצת ממורמרים ומתוסכלים מהממשלה הזאת, ובסדר, הם צועקים והם יצעקו, ואנחנו נשביע ממשלה, בעזרת השם. סיום, לפני שנתיים נתניהו אמר בן גביר לא יהיה שר בממשלה שלי, היום הוא שר, גם אתה שר, המהפך הושלם? אני לא יודע מה זה מהפך הושלם, הציבור בחר ואמר את דברו, וברגע שיש לך עדות גדולה יותר מהציבור לכך שאנחנו נמצאים במקום שאנחנו נמצאים, אז אנחנו משביעים ממשלה ומאמינים שזאת תהיה ממשלה שהיא טובה לעם ישראל, יחד עם כל השותפים, כן? שותפים טובים. באמת לסיום, האם אתה מתכוון להתפטר במסגרת החוק הנורווגי? כרגע, לפי מה שאני יודע, אני לא מתפטר.